ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לתוכנית שלי, הפעם באולפן, והפעם אורח מיוחד, יאיר נתניהו. ערב טוב, שמח להיות פה. שמחים שאתה נמצא איתנו, מה שלומך? בסדר, שלומי, כמו כל עם ישראל, תקופה קשה של כולם עוברים, אבל בעזרת השם אנחנו נעבור אותה. אמן, תגיד לי, יש משהו שעצבן אותך בתקופה האחרונה? מעצבן מאוד הנושא הזה של הפופוליזם, שסוגרים, שראש הממשלה סגר את המדינה בגל הראשון, כל המקלה, זעקה, הוא עושה את זה בגלל המשפט שלו, הוא עושה את זה בגלל כל מיני קונספירציות, הוא עושה את זה בגלל זה. עכשיו, אחר כך פתחו שהמצב היה יותר טוב, ואז אומרים, למה פתחו? עכשיו סוגרים שוב, אומרים, למה סוגרים? כל פעם, זה כבר עבר כמה גלגולים, למה סוגרים, למה פותחים, למה סוגרים, למה פותחים, זה כבר, ואותם אנשים, לא תגיד, ערב טוב, שמחה רוטמן. ערב טוב. אני חייב להגיד שזו נקודה שבאמת לא שמנו לב אליה ברשתות. הנקודה שבהתחלה שסגרו פה את המשק, האשימו את נתניהו בכל מיני אינטרסים משפטיים וכל מיני אבל אבלים. אני יכול להגיד לך שעד היום יש אנשים שאומרים לי, בטוחים, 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 שכל הקורונה זה פיקציה של נתניהו. גם עכשיו? כן. כן. תקשיב, יש פה הרבה לא נורמליים שמסתובבים בקרבנו. השאלה איך הוא הצליח להרוג בשביל הפיקציה הזאת כל כך הרבה אנשים באיטליה. יש סוכני מוסד, באיטליה, צרפת, ריאות. צריך כישרון. מה קורה לך? צריך כישרון? כישרון רב. לא, זה באמת מדהים, כי באמת היה, תראה, אנחנו במידה מסוימת, תקופה מאוד מאוד ארוכה, כל הזמן מאכילים אותנו בקונספירציות. יש פרופסור לס, שהוא אורח קבע באולפנים, שבאופן קבוע מספר לנו שהכל בלוף. עכשיו, ואותם אולפנים שעכשיו והוא לא היה חייב. איך אנשים לא נשמעו להנחיות, ואיך הגל חוזר, שהביאו את פרופסור לס כל יומיים לפנטה. אז באמת יש פה סיטואציה של אי בהירות. חייבים לומר, יש אי בהירות גם בהוראות שבאות מלמעלה, אנשים לא מבינים. אני סתם, אני בדרך כלל לא מקשיב לרדיו, אני חייב לומר, היום ככה היה לי כמה נסיעות, אז הקשבתי לרדיו, פתאום אתה שומע איפה, איזה בלבול אדיר יש. נשמע, מתקשים ערפל קרב. הם פוחדים לסגור את המשק עכשיו. לא, אני לא מדבר על סגירת המשק. על מה אתה מדבר? אני לא מדבר על סגירת המשק. אני מדבר על אנשים מפחדים לעשות בדיקות, ללכת אם הם רוצים להיבדק, כי הם יודעים, אם הם ייבדקו, גם אם הם ייצאו שליליים, אומרים להם שהם ייכנסו לבידוד. אז אומרים, אז אנחנו לא נבדקים. בוא, אנחנו תכף נדבר על זה בהמשך. יש כל מיני דיסאינפורמציה מאוד מאוד בעייתית, שצריך להשקיע חלק מהתקציב להצלה זה, להשקיע בהסברה. אולי יש עכשיו, שמעתי שיש המון המון אנשים שמכינים סרטים, וזה שהם מובטלים, אולי צריך לקחת אותם קצת, שיכינו סרטים שמסבירים. בוא נתחיל בזה שהדגלים השחורים לא יאסוף גונות ביחד, כבר יהיה לנו יותר טוב, אבל בואו נראה את הציוצים שלנו, קדימה. טוב, הציוץ הזה, היא הולכת לנקוב בכמה שמות גדולים. יש את סודו של אפשטיין, כן, הבת של מקסוול נדמה לי, היא תעשה הכל כדי להשתחרר מהמאסר. היא הייתה, איך אני אגיד זה, בערוץ מורשת, היא דאגה לספק בחורות לכל שערי העולם שהגיעו לאחוזתו של אפשטיין, לאיים שלו, הייתה סדרה מצוינת בנושא. ואתה יודע מה, אני רוצה לשאול אותך בעניין הזה, תסביר לי מבחינה משפטית משהו. מילא, הייתה רשימה באיזה עיתון, שכחתי את השם שלו, של 10 האנשים שצריכים להיות מודאגים, במקום השני היה שם אהוד ברק. בניו יורק פוסט. בניו יורק בפוסט, נכון. תשמע, דרשביץ אומר, הוא אומר לא להאמין, אבל הוא אומר שיש תציר של קטינה נגד אהוד ברק. עכשיו, אני מכיר את המיטו, והסיסמה המרכזית של מיטו, זה מאמינים לה. עכשיו, שיש תציר כזה, לא מאמינים לה, המערכת החוקית בישראל יכולה לטפל בזה, אסור לה לטפל בזה, אתה מסתכל עליה כאילו בחיוך. לא, אני א', מה, א', אני חייב לומר, אני קראתי ציוץ של דרשוויץ שמאוד מאוד נהניתי ממנו, הוא אמר, שמעתי שטוענים שהיא הסריטה את כל האנשים, אני מאוד מאוד שמח אם זה נכון, אני מוותר על כל זכות פרטיות שיש לי, שאפשטיין הסריט, אני מוותר על כל זכות פרטיות שיש לי, שיראו הכל, אם אני מופיע שם, אין בעיה. כנראה שהוא מאוד מאוד בטוח שהוא לא מופיע באף סרטון. לא שמעתי תיאור ברק אומר כזה דבר, אבל בסדר. זה חלק מהעניין. כן. עכשיו, הנושא של החקירות של הדברים האלו, כמובן שכל זמן שהחקירות מתנהלות בארצות הברית, בלי מידע ממה שהולך שם, אי אפשר על בסיס דבר כזה שמועות, המערכת, המשפט בישראל בוודאי לא תפעל. אם יהיה משהו, יכול מאוד להיות שיהיו בקשות הסגרה, זה היה הדברים שנעשו. מוצר להגיש תלונה פה בישראל, המשטרה צריכה לפתוח בחקירה? בעיקרון, עבירה על פי חוקי מדינת ישראל, שנעשית בחול, היא יכולה להיחשב במקרים מסוימים גם עבירה, גם אם היא נעשתה בחול. יאיר, איך אהוד ברק הגיע למצב, האיש הזה שאנחנו רואים ושומעים,
איך הוא הגיע לעצמו המצב שהוא המטיף הלאומי פה, שהוא... תסביר לי מה הולך פה. יש לנו תקשורת חסרת בושה. התקשורת המיינסטרים פשוט לא שואלת אותו כשהוא בא באופן שבועי להתראיין ולהטיף מוסר, לא שואלת אותו איך הוא קיבל 2.5 מיליון דולר מאותו אפשטיין דרך אותה קרן וקסנר מפוקפקת ששולטת פה במדינה דרך... שצריך להגיד, לסלי וקסנר, שעומד בראש קרן וקסנר, הוא גם מבאי ביתו של אפשטיין ומהחבורה הקרובה, נקרא לזה. שמחה, מסתכל על בתדהמה. לא, אנחנו מזעזעים את המוט ציפרה? לא, אני לא מסתכל בתדהמה. אני חייב לומר שה... יש פה המון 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 מקרים שאנחנו צריכים לחשוב עליהם בצורה שונה לחלוטין. מה זאת אומרת? שמחה רוטמן, אם זה היה סיפור עשירית מזה על נתניהו או אפילו על מישהו אחר, הארץ פה הייתה רועדת. אני אגיד לך, קרן וקסנר מכשירה המון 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 אנשים. השלטון, הפקידות בישראל שולחת אליה את טובי בניה, לא בטעות ולא במקרה. אבל בעיניי זה טעות. באופן... אבל זו טעות. יכול להיות. אני חושב שמדינת ישראל התפרקה מהרבה מאוד מהסמכויות שלה ומהאחריות שלה, והכשרת, הפקידות הבחירה שלה היא אחת מהן. היא הפריטה את ההכשרה הרעיונית שלה, בחירי בנינו, לקרן של שמאלן קיצוני. גם אם הקרן הזאת הייתה קרן של ימין קיצוני. שניהל בתקופה מסוימת אותו פדופיל אפשטיין. וחשוב גם להזכיר שהקרן נתנה 2.5 מיליון דולר לברק, שהוא היה איש ציבור. לא שהוא היה אדם פרטי, הוא התמודד על... התמודד, נכון, 2014. ועוד דבר, שאהוד ברק בעצמו הודעה בראיון לכלי תקשורת אמריקאי שקוראים לו The Daily Beast, שהוא ביקר באי ליטל סיינט ג'יימס איילנד בקריבים, ולא נעים להגיד, אנשים שביקרו שם, ביקרו שם רק מסיבה אחת. אני, מה שאני אומר זה, לא היה צריך לעשות את ההפרטה הזאת של ההכשרה של הבכירים שלנו. השאלה אם פדופיליה כן או לא היא שאלה חשובה, השאלה המשמעותית היא, בסופו של דבר, מי קובע את הערכים של הילדים? ובעיניי השאלה היא, איך עדיין, איך בכלל מישהו באולפן בישראל מעז לראיין את אהוד ברק? אני לא מצליח להבין. מצד שני מראיינים את אהוד אולמרט, לא מצפה לכלום. ציוץ הבא. כן, אם תכתבו מוות למחבלים בפייסבוק, מיד יחסמו אתכם. מוות לראש הממשלה, מתקבל בברכה. וואלה, היי, זה אני. מי זה? מי זה שצדק שם? ריקלין צדק, אני לא מאמין. ואיך זה יצא שדווקא אתה מקריא שריקלין צדק? כן, במקרה. עכשיו באמת, אני... תראו, עכשיו זה נושא רציני. זה קשור לפרישה שלנו בפייסבוק, לא נפתח את זה עכשיו. אבל פייסבוק שמתיימרת להיות סוג של קהילה שלנו, וסוג של מחנכת, ובוחרת מילים, וערכים ורעיונות, היא, אם קוראים למוות של ראש ממשלת ישראל, או למי שלא בטוב בשמאל, זה עובר בשקט. לא מדברים מילה על זה. פייסבוק לא חוסמת קריאות לרצח של ראש לרצח, שמחה, אני לא קראתי לרצח, חסמו לי פוסטים. ההטייה של הגופים האלו, ההטייה הפוליטית של הגופים האלו, תגרום לכך, אם ממשלות העולם יתעשתו, במשך הרבה מאוד שנים נתנו להם איזושהי חסינות, אמרו, אתם לא אחראים לתוכן, אתם רק במה, אנחנו לא ניתן לכם לשאת באחריות לתוכן שאצלכם. בשנייה שהם הופכים להיות גוף שמסנן תוכן על בסיס שיקולים שלו, אז שהם יהיו חשופים גם לתביעות דיבה, ושיהיו חשופים... בדיוק. ושיהיו חשופים להסתה. גדי טאו במצוא, אני בלי שביא את זה. נכון, גדי טאו דיבר על זה. אבל בנושא הזה של הקריאות להסתה ורצח, גם שלי, גם של ראש הממשלה, גם של עוד אנשי ימין ומתנחלים וכו', הבעיה זה לא, הבעיה העיקרית זה לא החוסר טיפול של פייסבוק, הבעיה העיקרית זה החוסר טיפול של משטרת ישראל ושל הפרקליטות, שבעצם היא מקדשת... משדרים אור ירוק ל... נכון, כי היא מקדשת, היא מקדשת סגנון מחשבתי מסוים של אנשים מאוד מסוים שלא מייצגים. חוק, חברים, חוק מייצג תמיד את האינטרס הציבורי. תמיד, נכון, שמחה רוטמן? אמור. למדתי שנה משפטים. אמור. מי קובע את החוק? הרי כל מקום זה חוק אחר. ופה האינטרס הציבורי מוכתב על ידי מיעוט שמאלני קיצוני. בהתעלם מהחוק. מתעלם מהחוק. החוק, אגב, יש ממשק של משרד המשפטים מאוד מאוד ישיר לפייסבוק, להסרה של תכנים שהם מסיתים לטרור, או תכנים שהם מהווים עבירה. הם ביקשו המון המון סמכויות במסגרת... אנחנו לא נגיע לאייטם, כי אנחנו עושים רק את הציוצים. בסדר. ציוץ אחרון, כי הוא מאוד חשוב לי. תראו, תראו, שלחו לי היום, אני אומנם מצטט את רביב דרוקר, אבל אל תיבהלו ואל תברחו. אני אגיד לכם למה. תשמעו, אני רוצה להקריא לכם את זה, כי בעיניי זה סיפור שבמדינה מתוקנת ובתקשורת שטיפה אכפת לה, ובפרקליטות ובמשטרה, זה היום זוכה לכותרות ראשיות. מתעלמים מזה, הסיפור הוא כזה. כותב דרוקר, בעדות מדהימה, של מי שראה הכל מבפנים, חפץ סיפר למה שילמו ראשי המשק לידיעות, מחירים אסטרונומיים בעבור פרסום בעיתון, בימים שלפני תיק 2000. בקודקס הזה, עם ראשי המשק, שאול אלוביץ', נוחי דנקנר,
כל המפרסמים הגדולים באמת, הם יודעים טוב מאוד, שאיכשהו, אני אקרא לזה אתנן שצריך לתת לי ידיעות, אתנן שצריך לתת לי ידיעות אחרונות, ברמת מחיר בשביל הבחור הזה, שהבחור הזה, כלומר, מוזס, לא ישתגע. כי הוא יכתוב, בטח אם אתה, אם אתה בחברה בורסאית, המניחות שלך רגישות מדי, ועולות ליפוי, וכו' וכו'. כלומר, מה שפה דרוקר מספר על עדות ברורה ופשוטה, שמפרסמים הכי גדולים במשק הישראלי, פחדו מנוני מוזס, מסחיטה ואיומים, ואני אומר לכם, חברים, כולם מכירים את הסיפורים האלה. איך ידיעות אחרונות היה סוחט אנשים, ושולח עיתונאים ומאיים עליהם, ואני עומד מאחורי דבריי, ואפשר לתבוע אותי. מדברים על ראש הממשלה נתניהו, כל מיני תיקים מצחיקים של סיקור חיובי. תראו את זה, חברים. סחיטה באיומים, מחירי פרסום לא רלוונטיים בכלל לכלום, כן? איש לא מדבר. אני לא אשאל את יאיר נתניהו, כי באמת הוא נוגע לי. תסביר לי, שמחה רוטמן, מה אני מפספס? יש עדות. עדות של בן אדם שהוא עד. אני רוצה להזכיר, יש נאשם גם, לא רק עדות, יש, נוני מוזס נכון להיום, נאשם בתיק. אף אחד לא מדבר על זה, כל כך אנחנו עסוקים, אבל הוא נאשם בתיק, בטענה שזו הייתה הצעת שוחד, אני באמת חושב שיותר מתאים סחיטה באיומים לחלק מהתיאורים הללו, אבל אני חושב שהמנגנון הזה של כוח ריכוזי בענף, בתחום התקשורת, שנשבר בין היתר בזכות ישראל היום, ולכן גם קידמו את חוק ישראל היום, בתחום העיתונות הכתובה, הוא עדיין קיים בתחום העיתונות המשודרת. השליטה הריכוזית בתקשורת היא בעיה שנתנה כוח מופרז ואדיר. אבל אי אפשר להכתים זה למשטרה, עזוב, את ההיסטוריה אנחנו מכירים. ודאי שאפשר. תראה, אנחנו יודעים, זה לא דבר חדש, כבר פורסם ששרי יש עתיד של יאיר לפיד העבירו מיליונים לידיעות אחרונות, לקבוצת ידיעות אחרונות, וכל אחד מהם, כולל היושב ראש יאיר לפיד, קיבל סיקור וואחד חיובי. תן לי לגלות חסות שאני חשף, אולי אני חשף לתביעה. יועז הנדל, בהקלה שהוא נותן למניות תות, ואני אומר לכם שהיו אופציות ומניות לנוני מוזס בעוד. ואני חושד שגם היום לנוני מוזס, לפחות באמצעות הסוכנות שלו, יש קשרים לעוד, וכל הטבע לעוד, יאיר, שמחה, כל הטבע כזאת, אתה לא מסתכל עליה מההתחלה בהלם. אני לא... כל הטבע כזאת עוזרת לנוני מוזס. כל הטבע כזאת לאות. אני אומר שוב, לא רוצה הטבעות, ולא רוצה שלא ייתנו הטבעות. אני רוצה שהממשלה תשחרר את השוק כמה שיותר, כדי שלא הם יהיו תלויים באלו, ולא אלו יהיו תלויים באלו. לא שגופי תקשורת יהיו תלויים בהטבות רגולטוריות, לא ערוץ 13 ולא ערוץ 12 ולא ערוץ 20, שאנחנו יודעים איזה מסלול רגולטורי הוא היה צריך לעבור כדי לשדר את התוכנית שאנחנו עכשיו יושבים בה. לא רוצה את הדברים האלו, שחררו את הידיים שלכם משוק התקשורת. משפט אחרונה שלי, יאיר לייטם הזה. אני רוצה לספר בנושא הזה סקופ, שאחרי שנתניהו זכה בבחירות ב-2015, בניגוד ל-V15 וכל הציפיות של השמאל והתקשורת בארץ, הוא קיים סבב פגישות עם כל העיתונאים וכל הכלי תקשורת בארץ, ערוץ 2, ערוץ 10 וכו' וכו', ודיבר איתם בפתיחות שהוא מתכנן לפתוח את שוק התקשורת בישראל, לעשות פה שוק חופשי כמו באמריקה, בלי הגבלות, בלי רגולציה, וקצת אחרי זה התחילו להיפתח החקירות. ומעניין אם יש קשר. למה? כן. מעניין מאוד למה. חברים, שתכם נשארים איתנו, כי לא הגענו בכלל לאייטם לדבר על כל זה. פשוט לא יאמן. יאיר נתניהו, שמחה רוטמן, אתם נשארים כאן, אנחנו יוצאים לפרנסה, תכף נשוב, אל תלכו לשום מקום. טוב, אתם לא מאמינים מה קרה, הם ראו שיאיר לא כל כך מסתדר, אמרו בוא נעזור לו, ניתן לו פה עוד תמיכה מימין. גלעד צביק, מישראל היום, ארז תדמור. אהלן. מאיפה? גל ישראל, גל ישראל. ערוץ 20, אהלן. אבל אנחנו נעשה פה מישמש, כי מוסי לא רצה להוציא ולהכניס, לא אתאר לכם את כל מה שקרה פה, מה הולך פה מאחורי הקלעים. אבל אני רוצה להתחיל איתך דווקא, ארז תדמור, הייתה לך סדרת ציוצים נהדרת על הנאום של טראמפ, אני רוצה להגיד המרגש. נאום נפלא. גם פרסומת שנדמה לי שפייסבוק פסלה באיזושהי סיבה שאני לא מבין. מה טראמפ אומר במאונט ראשמור, בהר שחוגים עליו ארבעת הנשיאים? נדמה לי רוזוולט, ג'פרסון, וושינגטון ולינקולן. נכון. מה הוא אומר שם לכבוד יום העצמאות האמריקאי? תראה, הנאום שלו מגיע אחרי כמה שבועות רצופים, שלמעשה
ארצות הברית לא ראתה כמותם, אני חושב שזה שבועות היסטוריים. משתפת באלימות. ולכן הנאום הוא היסטורי. הוא היסטורי כי הוא מגיב נכון על הנסיבות. עכשיו, מה קורה בארצות הברית בחודשים האחרונים? שבועות האחרונים בעיקר. מאז המחאה שהתחילה כמחאה על רציחתו של ג'ורג' פלויד על ידי אותו שוטר, כהרגלו של השמאל המרקסיסטי המהפכני, הם רותמים מאבקים צודקים כדי לקדם את האג'נדה המהפכנית שלהם. אז בהתחלה זה התחיל בפרעות ובאלימות ברחובות ששוטפות. אתה יודע, זה מרכזי הערים הכי... סליחה, את זה כולם מכירים, תשמע. אני ראיתי אתמול שהמהפכנים השמאלנים, אתם מוזמנים כולכם להגיב, יאיר, גם אתה, באמת תסבירו לי... הפסל של האייל, זה חרפן אותי. הפסל של האייל חרפן אותי ובתולת הים. תקשיב, מבין, טדי רוזוולט, למרות שבפרעות צריך נגיד, אני לא מסכים, אבל בסדר. בתולת הים ופסל של האייל בפורטלנד, לזכר האיילים שהיו ביערות לפני שהקימו את העיר פורטלנד. מה יש לשמאל הפרוגרסיבי נגד איילים? אף אחד לא יודע, אבל אני אגיד לך מה כן יש להם. רגע, יאיר, מה יש להם נגד איילים? אתה שואל אותי בתור... בתור לא יודע מה. לחיים. כן. תשמע, הנושא זה לא... הנושא שזה פשוט ונדליזם, למען ונדליזם, אלימות למען אלימות, זה חלק מהתפיסה המרקסיסטית, שלא יאומן, שתפסה בחלקים גדולים כל כך בציבוריות האמריקאית, של עולם ישן עד היסוד נחריבה, וכמו הם מנסים בעצם לעשות מהפכה מרקסיסטית. אנחנו רואים אגב בתמונות, הפלה של קולומבוס, מגלי אמריקה. גם הוא כנראה לא היה בסדר, הוא לא דיבר בשפות המוזרות שלהם, תמשיך הרס. מה שקורה שם זה מתקפה יסודית על כל הערכים המכוננים של ארצות הברית, על הערכים הבסיסיים, חופש הביטוי, האלימות היא ברחובות, היא פיזית ביזה, אזורים שלמים שהפכו לאקס-טריטוריה. אנשים שומעים עשרות הקלטות שאנשים מתקשרים למשטרה, מספרים להם שהם חוששים לחייהם, פורצים, מאיימים עליהם בתוך רכב, מוקפים בהמון. אין תגובה. אין תגובה, אזורים שלמים שהופכים לאקס-טריטוריה. עכשיו, אנחנו לא מדברים על איזה פינות אפלות, כן? זה לא איזה, כמו שאומרים, יריב אופנהיימר אתמול ברדיו אצל הראל, שווה לי את זה למה שקורה עם הבדואים בנגב, נניח. זה לא אותו דבר, זה בסוהו, זה בדאונטאון ניו יורק, במנהטן. זה בלב ערים, יש שם מקומות שמחזיר, הכריזו אקס-טריטוריה. עכשיו, זה התחיל בדבר הזה. זה נמשך ממש משטרת מחשבות שבהם סלב, שחקני קולנוע, שחקני פוטבול, צריכים כולם להתיישר לקוד התקינות הפוליטית, וממש צד מחשבות, מחפשים לכולם בטוויטר איזושהי התבטאות, כולם צריכים לבוא ולהתנצל. עכשיו, בסוף, בסוף, בסוף יש לך מתקפה פיזית ברחובות, מתקפה של משטרת מחשבות בטוויטר ובתקשורת וכן הלאה, כולם צריכים להתיישר לפי... מי מותקף עכשיו? הרי ב-2016, ברני סנדרס, מועמד הסמוד הרדיקלי, הסוציאליסט, בועחה מרקסיסט, הלך למאונט רשמור, ואמר שזה מקום מעורר השראה. עברו ארבע שנים, הקצב, כשאין לך שורשים, כשאין לך מסורת, כשאין לך זהות אמיתית, כשאתה רק נגרר אחרי המהפכנות הפרוגרסיבית, אז מה שהיה קונסנזוס לפני ארבע שנים, הופך להיות סמל לדיכור, לעבדות, לנישול. אבל למה בסקרים טראמפ כל כך נמוך, או שאנחנו לא רואים את האמת? כי אותי הנאום ריגש, אבל יכול להיות שאני שמרן, אז אותי מרגש. תראה, האינסטינקט יגיד, האינסטינקט של כולנו אומר שברגע שיש מתקפה, שמצד אחד אלימות בכאלה ממדים, פרעות, ביזה בהיקפים מטורפים, רמיסה של החוק, הרס של הסמלים המכוננים של האומה, אתה יודע, ג'פרסון, וושינגטון, לינקולן, האינסטינקט יגיד שרוב הציבור השפוי אמור להתאחד ולהתגייס נגד זה. ובאמת בסקרים רואים את ההפך, ופה יש שאלה מעניינת. האם באמת משהו שם הוא חולה ברמה כל כך, שהם לא מזהים נכון, כלומר רוב, כששואל בסקרים, אנשים לא מזהים את השמאל הרדיקלי שעושה את הפרעות האלה עם המפלגה הדמוקרטית, עם ההנהגה שלה, עם ביידן, למרות שהמפלגה הדמוקרטית התיישרה כולה סביב המחאה הזו. כלומר, ראשי הערים הדמוקרטיים לא אוכפים את החוק בערים שלהם, כי הם אלה שמנהלים את המשטרה בערים, כי המחאה הזו נתפסת כצודקת, כי זה הבייס שלהם. עכשיו, איזשהו יש הבדלה בין השמאל הרדיקלי לשמאל המיינסטרימי, המפלגה הדמוקרטית, למרות שהדמוקרטים התיישרו לחלוטין מאחורי המחאה. אז אתה אומר שהמשימה של טראמפ זה בעצם לחבר את זה. זה המציאות, אבל נקודה קריטית נוספת, שנייה אחת, הנקודה קריטית שיכול להיות שיש שם פחד. כלומר, רגע שהפחד הוא כבר לא רק פחד של PC, מלהתאפס כמו מתקדם. הוא פחד פיזי, לא PC. אלא ממש אין משטרה, פחד פיזי. אתה לא יודע מי מתקשר אליך, אתה רוצה להגיד. אני חייב להגיד שזה לא איזה משהו ספונטני, וזה לא משהו שקם out of the blue. זה דברים שעובדים עליהם במשך, אפשר להגיד, עשורים, באופן מאורגן, באופן מהונדס, באוניברסיטאות במערב, אנחנו רואים את זה בישראל, האוניברסיטאות בישראל הן לא פחות קיצוניות מהאוניברסיטאות באמריקה, אנחנו רואים את זה בכלי התקשורת, אנחנו רואים את זה בכל התרבות, בזה, שזה תהליך הקצנה שעובר על, על, על כל השמאל העולמי לכיוון המרקסיזם. טוב, גלעד צווג, אני רוצה לשאול אותך, כי פרסמת מאמר, בישראל היום, מה יהיה המחיר של השתקת הימין? אני חושב שגם ציינת את השמות שלנו שם, כן. של אלה שהחליטו להפסיק לשמש בפייסבוק. כן.
אני רוצה לקשר את זה, כי בעיניי... הדברים קשורים, הם מתחברים. הדברים קשורים, זה... בבקשה, גלעד. אני אחבר את זה. תגיד רק לצופים, כי לא כולם יודעים, אנחנו פה כולנו מבינים, מה כתבת, מה אמרת, ודבר. אני כתב בעצם על כל הנושא של השתקת אנשי ימין, שמרנים, איך שתקראו לזה, ברשתות החברתיות, בדגש על טוויטר ופייסבוק. גם ציינתי באמת את למשל את התרומה של מנכ״ל גוגל לשעבר, להילרי קלינטון, והעובדה שאנשי גוגל תרמו במצטבר מעל מיליארד דולר להילרי קלינטון, ואם בכלל משהו לטראמפ. כן, זה דברים, זה דברים... מיליארד דולר. כן, איך היא לא ניצחה? איך היא לא ניצחה? הפערי תרומות היו עצומים הרבה מעבר למיליארד דולר. מה שהולך פה זה בהחלט מתחבר. אתם דיברתם מקודם על המהומות בארצות הברית, אני כתבתי מאמרים עוד באתר מידע בזמנו, ב-2016 ו-2017, על Black Lives Matter, מה שנקרא חיי השחורים הנחשבים, מי שבעצם הובילו את המהומות הנוכחיות, ואנטיפה, שזה השמאל הקיצוני, הוא מתבחל איזשהו שמאל אלים. עכשיו, אתה אומר לעצמך, אוקיי, איך הם צוברים כוח, כן? איך למשל אנטיפה צוברת כוח, איך היא מגיעה לתודעה, כיום רשתות חברתיות, כן? שזה גם ימין ככה צובר כוח, אבל אתה רוצה, היית אומר לעצמך, רגע, אם אנחנו נגד אלימות, אם יש ארגון שמתגאה בזה שהוא אלים, כן? כי בעצם הצד השני הוא פשיסטים, אז חייבים להיות אלימים נגדם, כן? אז איך לא משתיקים אותם? תראה, אילנה דיין ברעיונות שהיא אומרת, היא אומרת, נשים וגברים, אני מבינה, ייצוג הזה יהיה מאוזן, אבל ימין ושמאל, ימין הוא לא דמוקרטי בכלל, אז בכלל מי צריך... את האיזון לימין. אני אגיד לך מה אני רוצה לשאול אותך. אני מרגיש, יאיר, מעניין אותי גם לשמוע מה אתה אומר על זה, אני מרגיש שלקראת הבחירות שמתלהטות בארצות הברית, זה התערבות בבחירות. דיברו על רוסיה, זה התערבות בבחירות. דיברו על רוסיה, על כל מיני קשקושים, על בוטים, על כאלה. הם רוצים לסגור, הם רואים שהם לא מצליחים. כנראה שחופש הביטוי של הימין מפריע להם. אני מרגיש ממש, איך אני אגיד את זה, התעללות באנשי ימין בפייסבוק. קיבלתי לפני שבועיים פעם ראשונה מכתב מטוויטר, בדקנו, זה היה כאילו סימן ראשון, זה היה פעם ראשונה. אני כמה שאני בטוויטר קיבלתי, בדקנו ציוץ שלך, בשלב זה הוא עומד בכללי הקהילה שלנו. עכשיו תראו, יאיר, אני לא ידעתי שאני בקהילה. אני ידעתי שיש פה פלטפורמה טכנולוגית, שאני כותב בה, והיא מעבירה מסרים, לא ידעתי שהיא שופטת אותי. אני רואה פה תהליך מאוד עמוק ומאוד מדאיג, שנים האחרונות אנחנו זכינו לעולם של חופש ביטוי ופלורליזם אמיתי שלא היה כמותו אולי אף פעם. הרי במשך עשורים, גם בארצות הברית, גם באירופה, גם בישראל, בכל המערב, התקשורת, טלוויזיה, עיתונים וכולי, נשלטו באופן אבסולוטי או באופן כמעט אבסולוטי על ידי הצד השמאלי בלבד, ולימין לא היה כמעט אף פתחון פה, בישראל אף פתחון פה, בארצות הברית כמעט אף פתחון פה, באירופה אף פתחון פה גם, בכלי התקשורת הממוסדת. ומאז העלייה של פייסבוק וטוויטר לקראת סוף שנות ה-2000, פתאום נהיה זכות דיבור לימין שלא הייתה כמותה מעולם. וזה מפריע, יש אנשים שזה מפריע להם. וזה לקח זמן, ובעצם... הם מפעילים כוח. הם מפעילים עכשיו כוח כדי להפסיק את הדבר. וזה נגמר, זה נגמר. תשמע, גדי טאוב נדמה לי, העלה את הנקודה, שמצד אחד זה פלטפורמה, ואז היא אמרה, חברים, אני לא אחראי, לבין זה שהיא מתחילה לחנך ולהטיף לכולנו, פייסבוק, חוצפנים, תסלחו לי, כן? שערויה, שרוצים להגיד לי איך לדבר. חבר'ה, אני מבוגר מדי בשבילכם. לבין זה שעכשיו ברגע שמחנכים אותנו, אפשר להתחיל לתבוע אותם תביעות דיבה. אז א', באמת... תפתור לנו את זה. גם באמת סוג של החסינות שהיה לפייסבוק מפני תביעות, לא רק תביעות דיבה, לכאורה גם תביעות על הסתה, אם יש באמת פוסטים שקוראים לרצוח את ראש הממשלה, והיא לא מסירה אותם. היא לא מסירה אותם. ראינו... זה לא מפר את כללי הקהילה. זה לא מפר. הם רושמים בפירוש, זה לא מפר. זה לא מפר, חברים, כי לקרוא לרצח ראש הממשלה, זה דבר שאנחנו מבינים. אז להשתמש בביטוי עוגה כושית, זה מפר את כללי הקהילה. עוגה כושית זה חמור מאוד. זה חמור מאוד, אבל אם אתה מדבר על לרצוח ראש ממשלה, אז זה בסדר. אז הדבר הזה, אם אלו הסטנדרטים שחברת פייסבוק מפעילה, ודאי שהיא פותחת את עצמה, לא רק לתביעה אזרחית, דיבה וכדומה, גם לתביעות פליליות, להגשת כתב אישום. מישהו ניסה את זה? מישהו בישראל עכשיו, אחרי שהיא מתחילה לחנך אותנו? אתה יודע מי אחראי על תביעות פליליות במדינת ישראל? היועץ המשפטי לממשלה. החלטת להצחיק אותנו עכשיו? החלטתי להצבן אותך. התכבד היועץ המשפטי לממשלה והגיש כתב אישום על הסתה נגד פייסבוק, על זה שלא מחקו פוסט. אירית תינור כתבה לפני כמה חודשים, מאמר נכון, היא אמרה, את השמאל אי אפשר למדוד, כי השמאל הוא הסרגל. עכשיו, מה קורה עם כל החברות האלה שעכשיו מאיימות על פייסבוק?
הם רוצים, הם ממש מאיימים עליהם, אומרים להם, אתם לא מספיק מצנזרים. כלומר, הצנזורה שעד היום הייתה, כמו שאתה אומר, מדי פעם היינו חוטפים איזה עזרה, כן. מדי פעם, אני אף פעם לא חושב. מדי פעם היית מקבל, לא מספיק להם הצנזורה הזו שיש היום, שהיא בעיקר כלפי הימים. תסתמו להם את הפק. אז הם ממש מאיימים על פייסבוק, זה... שהם יפסיקו לפרסם עליהם, אם לא תהיה יותר צנזורה של אנשי ימין. כלומר, השמאל, אתה צריך לעמוד בכללים של השמאל, אתה צריך להגיד את המסרים של השמאל, אם אתה לא עומד בתו התקן של השמאל, הם קנה המידה, הם מסרים, לא תעמוד בגלל הסנזרות. זה באמת מדהים מה שארז אומר, כי זה חברות ענק, זה קוקה קולה, זה אמזון, זה לגו, זה סודה סטרים, כן? זה חברות בעצם, חברות שכולנו צורכים. תגיד גלעד, הדרך הנכונה היא להחרים אותם בחזרה, אני בטוח שלא אהבת את המעשה שלנו, אבל אני שואל על החברות הגדולות, האם אנחנו שומעים שיוניליבר או קוקה קולה דורשת מפייסבוק לצנזר את הימין, הימין אומר, חברים, אנחנו מצנזרים אתכם. או שאנחנו, הצחקתי אותך. אני לא יודע אם יש את הכוח. אני מבין שאנחנו יכולים. העניין שחברות כמו קוקה קולה, הרי מה החרם הזה? זה חרם של מפרסמים, זה כסף עצום, ובאמת פייסבוק התקפלה. אבל זה לא רק זה, זה גם תבוע בתוך האנשים. אני הבאתי במאמר דוגמה על בכיר בטוויטר, כן, בכיר באמריקאי, הוא אחראי היושרה. כן, זה גם זה. זה באמת מונחים מאורליאנים. זה מדהים. אחראי היושרה, שהוא נלחם בדיסאינפורמציה. מסתורן האמת. כן, שהוא נלחם בדיסאינפורמציה. מטרתו להילחם בדיסאינפורמציה ובשנאה. אני רוצה, יכול להיות פרקליט שטן קצת? היחיד פה שלא יסכים איתכם? חבר'ה, רגע, מוסי, למה הזמנת אותו? אתם יכולים להציע אותי, אבל... דבר. אבל... אני לא בקי בדיוק מה הופיע במכתב הדרישה של קוקה קולה והחרם ובאיומים. אני לא... שיח סינה, אני... סינה, סינה. אבל... שזה מילי, זה שם קוד... שם קוד, כי מי ששונא זה רק הימים. השמאל כולו מלא אהבה, חברים. ראינו שגם איומים ברצח לא עוברים. ברור, זה אהבה. נכון? העניין הוא שבאמת, בלי קשר לשאלות של שמאל וימין שמעניינות אותנו, עם כל הכבוד חברת קוקה קולה ויוניליבר, כמה שאנחנו ישראל ואנחנו מרכז העולם ואנחנו מאוד מאוד חשובים, פחות מעניין אותם הפוסט של ריקלין או של ארז תדמור. אבל זה מגמה, סליחה. עניין בינלאומי. סליחה, זה בינלאומי, זה מתחיל שם, זה בא לפה. אני אגלה לך סוד. לעומת זאת, יש באמת קבוצות אנטישמיות קיצוניות, קוראים לרצח יהודים ולביזה ולזה, גם עכשיו סביב המאומות שיש, גם יש קבוצות אנרכיסטיות. חמאס לא עושה בהגדרה, הוא קורך את הימין הלגיטימי והענייני, תמיד עם הימין הקיצוני והפשיסטי והאלים והאנטישמי. אני מסכים, ולכן... אגב, אין שמאל קיצוני, תשימו לב. אני מסכים. מי שקיצוני זה רק הימין. ולכן, אנחנו יכולים לבוא ולהגיד, hate speech, דיבור שנאה, באמת צריך לצנזר, כולנו נסכים, הרי כולנו התלוננו עכשיו שלא מצנזרים את ההייט ספיץ' נגד לא, בנתניהו. לא, וזה הבעיה שהייט ספיץ' זה שם קוד לכל התבטאות ימנית. אז צריך לדאוג שזה לא יהיה שם קוד. צריך שהפיקוח, בהקשר הזה, יש יחידה במשרד המשפטים שהתפקיד שלה הוא לפקח על זה. אתה לא רוצה שהם יפקחו. בוא לא נעודד אותה. כן, התחלת עכשיו, אתה מביא לי אותם, בחייך נו. סליחה, רבותיי, אמרתי שאני פרקליט השטן, אז תנו לי לפחות להיות פרקליט השטן. הוכחת את זה. אני חושב... הגיע הזמן שנעלה עליך, בעליהו. אין בעיה. אני חושב שיש... חברים, צריכים לסיים. אני חושב שיש קריאות לרצח, אני חושב שיש במדינת ישראל המון המון קריאות לטרור, תאי טרור שפעילים. יש פעולה אפקטיבית שמדינת ישראל וגופים אחרים עושים, צריך לא לשפוך את התינוק עם המים. גם הסבא שלי אמר לי לפני שהוא נפטר. לא לשפוך את התינוק עם המים. שמחה רוטמן. אנחנו לא רוצים. שמחה רוטמן. סבא שלי אמר לי לפני שהוא נפטר, אשרי המאמין. אוקיי. שמחה רוטמן, תודה רבה, גלעד צביק, ארז תדמור. יאיר נתניהו, אתה נשאר איתנו. כן. עד עכשיו בסדר? כן, אני מאוד נהנה בינתיים. מעולה. חברים, יוצאים לפרנסה, אל תלכו לשום מקום. זה רק הולך וגובר. תחזרו אלינו. אנחנו מדברים על כלכלה וקורונה, ואנחנו מרחים כאן איתנו את יונתן סורוצקין. נעים. חבר בפורום קהלת, נכון? טוב. חוקר. חוקר. בבקשה, תגיד לנו מה צריך לעשות. אוקיי. תוציאו עטים בבקשה כולם, נתחיל לרשום. אז קודם כל צריך להבין שצפוי לנו גרעון עצום. לא רק מהירידה בהכנסות של ה... לא רק בהוצאות של המדינה שהולכים להוציא הרבה מאוד כסף. אלא גם ההכנסות כמובן, מיסים וכולי. גם ההכנסות הולכות לרדת, אז אנחנו חייבים לנקוט בצעדים. למזלנו, הממשלה כבר חושבת בכיוון הזה. בחוק ההסדרים יש דברים מאוד מאוד טובים. והכיוון הוא טוב. אז אני הכנתי 9 דברים שצריך להכין. אז הראשון הוא שהמגזר הציבורי חייב להיכנס מתחת לאלונקה. יש אנשים יושבים עם קביעות, עם שנייה, אני מקבל פה באוזניית המגזר הציבורי,
כן. המגזר הציבורי אומר שהצחקת אותו. אוקיי. המגזר הציבורי רוצה תמיד שהמגזר הפרטי והיצרני ייכנס. המגזר הציבורי מתנפח. נכון. אז הכנסת חייב... זה תופעת טבע עולמית. וזה דרך אגב חשוב להזכיר למשל שבזמנו ראש הממשלה, שהוא היה שר אוצר... האיש הרזה, שזה המגזר הפרטי. סוחב את האיש השמן. העצמאים, העסקים הקטנים שסוחבים על הגב שלהם את המגזר הציבורי, שברובו, בוא נאמר, 70% הוא... עבודה יזומה. נכון מאוד. אז ככה, יש פנסיות תקציביות, יש שכר עתק שמוגן על ידי... אפשר להוריד את השכר הזה, לצמצם אותו? לא, לא אפשר. כמובן, אנחנו לא מדברים על מי שמרוויח קצת. נכון. אנחנו מדברים על מי שמרוויח עשרות אלפי שקלים. עובדת סוציאלית, מורה שמרוויחים 10,000 שקל בחודש. שם לא נפגע בזה. לא נפגע בזה. אנשים שמרוויחים 40, 50, 60 אלף שקל, לפעמים בתוספת... קדימה, יונתן, הדבר הבא. להוריד. דבר הבא, צריך לסייע בעיקר לאנשים ולא לתאגידים. פחות פוקס, פחות אל על, יותר דמי אבטלה, הסבה מקצועית. מעניין, כי מה? תחדד לי את זה. כי יש מקרים, אני אתן... חשבתי שחברות הענק הן המעסיקות הגדולות. לא, מי ש... כן, אבל את הערך יוצרים האנשים. ניקח לדוגמה... אני מאוד אוהב את זה, אתה יודע, אין רנד וזה. ניקח את תחום התיירות למשל, אוקיי? יכול להיות שהמשבר הזה יימשך שנתיים. אז מה, המדינה תעביר לבתי המלון כסף ובעצם תזכור חדרים ריקים? או שעדיף לתמוך באנשים בדמי אבטלה, לעזור לחדרניות, לעובדים, לחפש עבודה אחרת, לתת לשוק לעשות את שלו. הלאה. רפורמה בחדלות פירעון. הרבה מאוד עסקים הולכים לפשוט את הרגל, אוקיי? לעשות רפורמה, הבנו את הנקודה, הלאה. פשוט מאוד. הלאה. הסרת חסמים לפתיחת עסקים, כל מה שקשור למכון תקנים, להוציא אישור מכיבוי אש, הרבה עסקים הולכים להיסגר, הרבה יזמים הולכים להיכנס פנימה. שנייה, אני מקבל שוב טלפון. כן. מה אתם אומרים? הצחקת אותנו. התקנים והסיכוי לקבל פה רישיון למשהו במדינה שלנו, אני פעם פתחתי אולם אירועים. אני אומר באמת, כמעט קפצתי מהגג. תראה, היום זה יותר... לא הסכימו לתת שום רישיון, היום... לא נותנים. בסוף קיבלתי אגב. בניגוד למה שכתבו עליי. היום זה יותר קל ממה שהיה לפני 5 שנים. צריך שעוד 2 שנים יהיה יותר קל ממה שהיום. אשרי המאמין. אוקיי? זה עבודה של הכנסת ועובדים על זה. הסרת חסמי יבוא, יש רפורמה מאוד מאוד גדולה בתחום החקלאות שמקדם ישראל כץ, בגיבוי ראש הממשלה כמובן, לעבור לתמיכות ישירות. במקום שאנחנו נשלם 40 שקל לאננס, ונשלם 330 אחוז מטר... כן, אבל אתה מכיר את זה, שאתה פותח, אתה עושה כזה דבר, אנחנו כל הזמן במבחן האיזון, האם ראוי לתמוך בחקלאות ישראלית? ראוי לתמוך. איפה אתה שם את הקו? הזאת, הם אמורים לקבל כסף פר דונם, ולא לחסום את המתחרים שלהם, אוקיי? זה מאוד פשוט. בוא נעצור רגע, יאיר, מה אתה אומר על היוזמות האלה? מאוד מעניין, במיוחד הנושא הזה, שאני טיפה חוזר אחורה על הנושא הזה של הפנסיות התקציביות. אנשים לא מבינים, אנשים חושבים פנסיות, זה כמו שכל אחד רגיל שעובד בשוק הפרטי, עובד חלק, אחוז קטן מהמשכורת שלו, מופרש לפנסיה בזמן שהוא עובד, ואז שהוא יוצא לגמלאות, הוא מקבל את הכסף שהוא הרוויח בעמל רב. פנסיות תקציביות זה נושא אחר. זה עובדי ציבור, פקידים, שופטים לשעבר שמסתכרים, אני מדבר על הפנסיות התקציביות בחלקו העליון. אתה מדבר על אהרן ברק. אני מדבר על שופטים לשעבר, על פרקליט המדינה לשעבר, שי ניצן, שסידר לעצמו דקה לפני שהוא פרש 15 מיליון שקל מהחשבון של משלם המיסים, שמשלמים העצמאים, העסקים הקטנים. יש פה שומן מאוד גדול של מיליארדים בשנה, של אנשים שבעצם סיימו לעבוד ומקבלים משכורת, זה לא פנסיה, זה משכורת חודשית. אבל מי אמור לעשות את זה, יאיר? זה משכורת חודשית, זה כל ה... הכנסת כאילו, זה כל חקיקה סורוצקי. הלאה, תמשיך הלאה, מה יש לנו? אוקיי, הדברים האחרונים זה רפורמה בדיני עבודה. צריך להוריד את ההסתדרות מהגב שלנו, יש 200 רגולציות. כן, ניסן קורן הוא שר המשפטים. נכון. שנייה, אני מקבל נכון. פה הסתדרות. הצחקת אותם, אתה מצחיק בסדר, אותם. שיצחק. אני לא יודע מה להגיד לך, אתה פשוט מצחיק אותם. משלמים, אנחנו בסופו של דבר משלמים, והכנסת צריכה להיכנס לעובי הקורה. אגב, הסתדרות זה לא הדבר היחיד. אם זה לא יקרה, סורוצקי. זה לא הדבר היחיד. מה הדבר? הדבר הנוסף, יש 200 רגולציות בתחום חקיקת עבודה. הרבה מאוד אנשים, הרבה מאוד שולמנים צריכים לשלם עכשיו דמי הבראה. מתי פעם אחרונה היית בבית הבראה? היית בבית הבראה? לא, אני לא. היית בבית הבראה? לא, ועדיין מעסיקים צריכים לממן את הדמי הבראה האלה, וזה... מה יקרה אם הדברים האלה, הרפורמה שאתה מדבר, אם הדברים האלה לא יקרו, יש לנו עכשיו, אנחנו נמצאים בצומת דרכים. ממשלת גרמניה, למשל, הוציאה המון כסף על קורונה, יותר מדי.
אם אנחנו לא נעשה את הרפורמות, אנחנו נשאר ואנחנו נרד ב-OECD. נעשה את הרפורמות, אנחנו נעבור את אירופה. יונתן סורוצקין, חוקר בפורום קהלת, הבאת דברים מאוד מעניינים, אני בטוח שיאיר גם השכיל. ערב טוב לדורון מצ, חוקר בתחום הסכסוך היהודי והערבי. ואתה באת לפה, אני ראיתי אותך בריצה מחוץ לרחוב, אתה באת ואומר שבעצם ערביי ישראל מחשבים מסלול מחדש. לא ערביי ישראל, אבל המנהיגות הפוליטית. המנהיגות הפוליטית. כן. יש, אתה מתכוון לאיימן עודה שבעצם משתתף במקום שתומך בחמאס וארגוני טרור? משתתף בסיבת עיתונאים משותפת, כן, בין פתח לבין חמאס. נו, זה מנהיגות, זה כיוון מחדש? זה חישוב מסלול מחדש, כן. לא, זה לא ישן, זה חישוב מסלול. תסביר. אני אסביר. למעשה, מה שקוראים המנהיגות הפלסטינית, שבמשך מה שנקרא עשור, בואו נתייחס לכל המגזר הערבי. במשך עשור התפתח מודל, מודל מאוד יציב, מודל מאוד אפקטיבי ומודל חכם של יחסים בין המדינה לבין המיעוט הערבי. והמודל הזה, הרבה מה שנקרא, אם נקרא לזה הכוונה ממשלתית ומדיניות ממשלתית תכונה, הוא נשען על סוג מסוים של עסקה. והעסקה אומרת כך, המגזר הערבי והמנהיגות של המגזר הערבי מאפסנים את החלומות ואת הפנטזיות הגדולות הלאומיות על מדינת כל אזרחיה, על מדינה דו-לאומית, על דמוקרטיה הסדרית, בתוך ארגז קטן, שמים במחסן, או במקסימום עושים את זה פוסטר, תולים על הקיר, אבל בפועל מתכנסים לסוג של מה שנקרא עיסוק או תיעדוף, סדר העדיפות שלהם, אני רואה את זה בציבור. בציבור הערבי יש חלקים גדולים, וזה מבורך, הם רוצים לחיות בשלום, רוצים לחיות טוב. אבל חלק מההנהגה הערבית, אני לא רואה את זה. לא רק בציבור, אלא גם מצד המנהיגות הערבית, מצד הרשימה, חלקים מהרשימה המשותפת, שהיו נכונים, מה שנקרא, לשתף פעולה. שוב, במה ש... אתה יכול לתת דוגמה? כן, למשל, שיתוף הפעולה הזה. אגב, רק אני אשלים עוד איזה משפט אחד. בבקשה. במקביל, מה שנקרא, לתיעדוף המחודש, להבנה שצריך להתרכז בדברים שאנחנו יכולים, שהמגזר יכול לקדם. למשל, הנושאים החברתיים והנושאים הכלכליים, הציעה המדינה את בוננזת הזהב משלה. ומה בעצם הציעה המדינה? המדינה הציעה את השילוב. זה המהלך, מה שנקרא, שאולי היה חסר תקדים מאז קום המדינה, מאז 48. אתה מחמיא פה לאבא של יאיר? כן, בהחלט. לשילוב... לא, אני שואל ברצינות. ברצינות, אני אומר ברצינות. לשילוב כלכלי עמוק של המגזר הערבי בכלכלה הלאומית של מדינת ישראל, אגב... הממשלה הקודמת השקיעה 15 מיליארד שקל, אבל אני מסכים איתך לגבי חלק גדול מהציבור הערבי בישראל, במיוחד הנוצרי, אני צריך להגיד, שבאמת רוצים להשתלב, רוצים גם בפן הכלכלי והאקדמי וכו' וכו'. המנהיגות בכנסת היא מנהיגות רדיקלית, שלפי החוק לא אמורה בכלל להיות בכנסת. יאיר, כולה? הם לא מכירים. כולה? כל... הרשימה המשותפת מהראשון עד האחרון לא מכירים במדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, תומכים במחבלים שרצחו יהודים, יש, עמדו כחומה בצורה מאחורי היבה יזבק, שהיללה אדם, יזבק, שהיללה את צמיר קוטן שרוצץ גולגולת של תינוקת, נכון? יהודיה, והם גאים באנשים האלה, ומה שמדהים זה שבגץ פעם אחר פעם מאשר לאנשים האלה ולמפלגות האלה, כל הרשימה הערבית המשותפת, לפי חוק יסוד בכנסת, פסולה מלהתמודד בכנסת. הם גם לא מכירים, כל מפלגה לפי חוק יסוד הכנסת, מפלגה שלא מכירה במדינת ישראל כמדינה יהודית וכמדינה דמוקרטית, אינה רשאית להתמודד בכנסת. וזה חוק יסוד שלצערי בגץ מתעלם ממנו פעם אחר פעם בוועדת הבחירות, כל בחירות מחדש. ואם באמת היינו מיישמים חוק שחוקק עוד לדעתי בשנות ה-50, שבעצם לפי החוק אסור למפלגה הזאת להתמודד בכנסת, או לכל המרכיבים הקומוניסטיים והאיסלאמיסטיים ואחרים שמרכיבים אותה, אז הייתה צומחת הנהגה ערבית אותנטית שבאה לעבוד בשביל... דורון, תראה מה הוא עשה לתיאוריה שלך. לא, אני רוצה... תראה מה הוא עשה לתיאוריה שלך. לא, זה שום דבר. אני רק אדייק אותה, מה שנקרא, מה שנקרא, במבחן ההיסטוריה. אני חושב שההנהגה הפוליטית הערבית קיבלה סוג של מה שנקרא החלטה אסטרטגית, או נקרא לזה תוכנית עסקית שונה ממה שידענו בעבר. אגב, החלטה 922 של הממשלה, שהובילה לתוכנית החומש העצומה של למעלה מ-10 מיליארד, נעשתה בשיתוף פעולה עם חלק מאנשי הרשימה הערבית המשותפת, אוקיי, שישבו בדיונים באוצר סביב הדבר הזה. אני כן מסכים שבשנה האחרונה, ואני חושב שהסיפור של איימן עודה ברמלה עם מסיבת העיתונאים המשותפת, יש בזה בשנה האחרונה... שזה עבירה פלילית, איך אגב, להשתתף בכנס פעולה. אז אני חושב שפה, בשנה האחרונה, חצי שנה האחרונה, יש פה איזשהו שינוי התנהגות פוליטי מסוים אצל המנהיגות הערבית, כתוצאה מתסכול עמוק. תסכול פוליטי על זה שהיא לא הצליחה
מעבר לתרגם את האלקטורט הפוליטי שהיא רכשה בבחירות האחרונות, 16 מנדטים, לכוח פוליטי משמעותי, ולשחזר את הימים העליזים של אמצע שנות ה-90, עם המדיניות מה שנקרא ליברלית והקוסמופוליטית של ממשלת רבין השנייה, תסכול עצום על זה שיש סימן שאלה לגבי מידת ההיתכנות של הערכת תוכנית החומש שאמורה להסתיים בסוף 2020, ויש סימן שאלה כרגע בצל הקורונה אם אפשר להאריך את הדבר הזה, וגם תסכול על רקע זה שבסופו של דבר המדינה וזרועות המדינה הצליחו מה שנקרא לפעול מעל ראשה על רקע משבר הקורונה, להיכנס לתוך המגזר הערבי. תורון מעצר. אוקיי. ואני חושב, על רקע הדבר הזה, אני חושב... האייטם צולל בים פשוט. אתה לא יודע אם אתה מרגיש, המטוס התקרב למסלול הנחיתה, אוקיי. ונחתנו. תודה רבה לך, תודה רבה לך, סורוצקי מפורום קהלת. אנחנו נצא לפרסומות. פרנסה, חייבים. ספר חדש לאמנון לורד המצוין. ערב טוב, אמנון לורד. ערב טוב, שמעון. אני מתקשה אפילו להגיד את שם הספר. פרשת לוקצ'ב. לוקצ'ב. חשבתי לוקצ'וב. לוקצ'ב. מי זה לוקצ'ב? הוא יחיאל לוקצ'בסקי, או לוקה יחיאל לוקצ'ב. הוא ווסידוס. האיש מהאנשים הקרביים ביותר והרציניים ביותר בארגון השומר, שמתערבב בגדוד העבודה, הפך למתנקש, והקומוניסט שבתוכו נלחם ונאבק בציוני שבתוכו לאורך 30 שנה, וזה סיפור הספר, כאשר סיפור אהבה שוזר את כל האירועים. תשמע, אמנון לורד, אנחנו מכירים כבר הרבה שנים. אתה נראה אדם יושב ואדם רציני, והכל נכון, אבל אתה גם בעצם רומז פה רמיזות היסטוריות מאוד כבדות משקל. אתה לא כזה תמים כמו שאתה נראה. זה נכון, כי זה מבוסס. בוא נגיד ככה, כמו שאתה מכיר אותי, כמו שהעיר מכיר אותי, במידה שהוא מכיר אותי, אני קורא את הדברים שלך באופן קבוע. אני חוקר את נושאי השמאל ואת ההיסטוריה שלו כבר הרבה שנים. צברתי הרבה מידע, הרבה מסמכים על השנים בין 23-53, שזה שיא הסטליניזם, ועד 56. חשבתי להוציא איזה ספר תעודי, בשלב מסוים אמרתי לעצמי שזה... אז אמנון לורד יוציא עוד ספר על פרשת מרדכי אורן, שגם את זה צריך להסביר לצופים. בואו נעשה סיפור פיקשן, סיפור רומן. כן, אבל זה רומן, האירועים... זה רומן שמתבסס על מציאות. נכון, ואני אגיד לך מה זה נכון. נקודה. אני רואה, הנקודה ההיסטורית שאני רוצה שהצופים שלנו יבינו, זה הטענה בשמאל, שכל האלימות תמיד באה בימין, ואין התנגשויות משמאל. ודיברתי איתך לפני התוכנית על דוד פינקס. קודם כל, השמאל הממוסד, נקרא לזה ככה, זה לא בדיוק, ההגנה, הקומוניסטים, הם ביצעו בשנות ה-20 וה-30 גם התנגשויות. נגיד, החיסול של מפקד משטרת יפו בשנת 23, תאופיק בי, ביצע אותו מישהו, לא איש ימין דווקא. אותו הדבר, יש גרסה שרצח ארלוזורוב בשנת 33, סיוון 33, בוצע על ידי הקומוניסטים. זה דוקטור שמואל דותן בספרו אפשר הדמים. לעשות חיבור? מותר לעשות חיבור קצת בין הספר למה שאמרת עכשיו? אני מציע לקוראים להבין לבד. לרכוש את הספר ולחפש את הסימנים שם. אז אני אשאל אותך בלי קשר לספר ואולי קצת. תגיד, אמנון, מי רצח את ארלוזורוב? אני לא יכול לתת לך תשובה, ואף אחד בינתיים לא מצא, אבל שוב... אני שואל, כמה חשוב הרצח בתולדות היישוב? עד כמה הוא גרם פה לשסע? רצח ארלוזורוב גרם לפילוג הגדול, לקרע הגדול בתוך היישוב היהודי, שנמשך עד היום. כל פעם הוא מקבל עוד הזרקת רעל, ואין ספק שרצח רבין החזיר את כל הדבר הזה חזרה. כי מה, לפני 33 לא היינו מפולגים? לא בצורה כזאת. היה, אבל זה נכון, ה-DNA של היישוב היהודי בארץ הוא של סכסוכים פנימיים ופילוגים, וגם בספר הזה ישנו בתוך גדוד העבודה, שזה השמאל של השמאל, כן? הם למעשה קומוניסטים ציונים, גם בתוכם יש פילוג, ונוצר פלג שמאל, השמאל הגדודאי, שגיבור הספר פה כמובן מוביל את אותו שמאל גדודאי,
יורד אחר כך לברית המועצות עם אהובתו, שהוא גוזל אותה מאחד מחברי המשק, ויחד הם מגשימים, מחליטים להקים את ירושלים של מעלה בברית המועצות. כי רק בברית המועצות אפשר להקים קומונה סוציאליסטית אמיתית. זאת הקנאות שמדובר בה. וכן, הפילוגים האלה הם בכל החתכים, גם בתוך הימין היו אין ספור פילוגים. כן, אבל אנחנו רואים את מרכז הכובד משמאל לימין ככל שהמדינה מתקדמת בשנותיה. ואני מנסה להבין, כנער לא הבנתי את זה, איך פעם, הרוב פה היה שמאל. הרוב היה שמאל באופן טבעי. לחי, שאתה מכיר אותו ושפה... אבא שלי זיכרונו לברכה היה משם. בלחי היה פלג קומוניסטי. נכון, נתניה לימור נדמה לי. שאחת מוותיקות לחי אמרה לי, וביקשה שאני לא זוכר באיזשהו הקשר, שאלה היו אנשים מאוד אמינים שאפשר היה לסמוך עליהם, והם היו מורגלים כבר בפעולה קונספירטיבית, הרבה יותר מלוחמים חדשים שהם גייסו. ואחד מחברי הפלג הזה ביצע ניסיון התנגשות בדוד פינקס, שר התחבורה בשנת 52, זה עמוס קינן. כמובן שכל חבריו... אגב, חבריו כיסו על הדבר הזה, זה בכלל לא נחשב, אתם חייבים לדעת, צופים יקרים, מדברים על אלימות מימין, אלימות משמאל, עמוס קינן, נדמה לי בדבר שקשור לשמירת שבת, לנסיעת של רכבים בשבת, הם זרקו שם בקבוק תבערה או רימון לבית שלו, חודשיים אחרי זריקת הדבר הזה לביתו, הוא נפטר מהתקף לב. נכון, אבל אני אגיד לך... הוא הודע אגב, הוא רמז אחרי זה, שזה הוא. הבעיה היא שבכל זאת, מאז שקמה המדינה, רוב ההתנגשויות והנחת המטענים, הייתה מעשה ידי אנשים שהאמינו במלכות ישראל, או בנקנות... איפה אתה שם את אלטלנה בסיפור הזה? שמעתי קום המדינה, אבל אלטלנה מה זה? אלטלנה זה הטלת מרות אולטימטיבית בנוסח מלחמת האזרחים בספרד. ההבדל בינינו ובין הספרדים האומללים, שבן גוריון אמנם חיסל 16 אנשי אצל, אבל השיג אחדות של הכוחות המזוינים, מה שנקרא. פרשת לוקצ'ב. כן. אמנון לורד, תודה רבה לך. ירן נתניהו, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה רבה, אני הלכה בסדר, אני מקווה. כן, מאוד נהניתי. תודה רבה לכם גם אתם שהייתם איתנו. אני מחר לא יהיה פה, אבל ביום רביעי אני אחזור אליכם. אחרינו מיד שרה בקע מצוינת. ערב טוב ולהתראות.